פרשת השבוע, השבת הזאת, אנחנו נקרא פרשת בלק. וירא בלק בן ציפור את כל אשר עשה ישראל לאמורי. ויגרום מואב מפני העם מאוד כי רבו, ויקוץ מואב מפני בני ישראל. ויאמר מואב אל זקני מדיין, הייתה ילחכו הקהל את כל סביבותינו כלחוך השור את ירק השדה. ובלק בן ציפור מלך למואב בעיתאים. וישלח מלאכים אל בלעם בן בעור פתורה, אשר על הנהר ארץ בני עמו לקרוא לו, לאמור, הנה העם יצא ממצרים, הנה כיסה את עין הארץ, והוא יושב ממולי. ועתה, לכאן הרע לי את העם הזה, כי עצום הוא ממני, אולי אוכל נקבו, ואגרשנו מן הארץ, כי ידעתי את אשר דברך מבורך, ואשר טהור יואר. וילכו זקני מואב וזקני מדיין וקסמים בידם, ויבואו אל בלעם וידברו אליו דברי בלק. ויאמר אליהם לי נופו הלילה, ואשיבותי אתכם דבר כאשר ידבר אדוני אליי, וישבו שרי מואב עם בלעם. ויבוא אלוהים אל בלעם ויאמר, מי האנשים האלה עמך? ויאמר בלעם אל האלוהים, בלק בן ציפור מלך מואב שלח אליי. הנה העם היוצא ממצרים, ויכס את עין הארץ, אתה לך קו עלי אותו, אולי יוכל להילחם בו וגירשתי. ויאמר אליהם אל בלעם, לא תלך עמהם, לא תאור את העם, כי ברוך הוא. טוב, אני אסתפק בפסוקים הללו, בואו נסתפק באמת בפסוקים הללו, רבותיי. ובואו ונשאל את עצמנו, רבותיי, אדם שזוכה לדבר עם הבורא, אתם מבינים על מה אני מדבר איתכם? אדם שזוכה לדבר עם הבורא. כמה הכנות יהודי עושה כדי להגיע לנבואה? תפתחו פעם ספר מסילת ישרים, תעברו על כולו, תראו מה זה להגיע לרוח הקודש, מה זה לנבואה. וואו, אתם תבינו שזה... מטורף. זה עבודה, זה לא עבודה, זה סביב לשעון, סביב הבורא, סביב לתורה, וכל כולך מתוקן במידות. ובלעם בן בעור זוכה במפעל הפיס, בחינם, בלי הכנה, לא למד מסילת ישרים, הוא למד מסילת עקומים, הוא למד. הוא כולו עקום אחד גדול, עקום, עובד כוכבים ומזלות, מעבול. והוא מקבל מתנה. ומה הוא עושה עם זה הטמבל הזה? בואי נה, קיבלת מתנה כזאת גדולה, בחינם, בלי עבודה, בלי עמל. יש טענה לגויים. מה הטענה? הוא אומר, כשבחו שלא יבוא בטרוניה. יגידו לי, תשמע, למה לא חזרתם בתשובה? כדי להם הקדוש ברוך הוא יגידו לו, תשמע, אם היית נותן לנו נביא, כמו לעם ישראל, גם היינו חוזרים בתשובה. אמר, קחו נביא! לא רק שלנביא הזה לא עזר, אלא הנביא הזה, היה לא נביא, אלא נבל. מה עשה? אמרו חז"ל, עד שבא בלעם, היו הגויים גדורים בעריות. כיוון שבא בלעם, פרצם בעריות. ויחל העם לזנות אל בנות מואב, ושם כתוב, בעצת... הן הנה היו בעצת בלעם בן בעור. אז מה הוא עשה עם זה? למי נתנו אגוזים? למישהו שאין לו שיניים? נתנו עכשיו, בואי נה, כמו שאני תמיד אומר, בן המלך והעני, אגדת עם, הוא לוקח, הוא שואל אותו איפה החותם המלך, הוא לא יודע, בסוף אומר לו, אתה מתכוון לשובר אגוזים? בואי נה, אם זה חותמים, מי חי, מי מת, המשוגע הזה שובר אגוזים בחדר. אתה מדרוב? כאילו, מה אתה עושה? כאילו, בואי נה, בן אדם, מה אתה עושה? קיבלת דבר גדול, ומה אתה עושה איתו? בואו נשאל את עצמנו, רבותיי, מה האיש הטיפש הזה מסתכל לי עכשיו על מלוא ביתו כסף? איזה כסף, איזה זהב, זכית בפיס? אתה מדבר עם הבורא? אבל מכאן אנחנו נבין יסוד גדול. אתם יודעים מהו היסוד? שהעיניים של האדם נמצאות בדרך, בנסיעה. אני אשאל אותך שאלה. נסעת עכשיו בדרך, כמה עצים ראית? לא יודע. ראית עצים? בטוח שראית. כמה ראית? לא יודע. אתה יודע למה? זה לא מעניין אותך. על משהו שלא מעניין אותך אתה לא שם לב. כשאני מתמקד בנקודה מסוימת, יכולים לעבור לידי אנשים, אפילו לא שמתי לב שהם היו פה. תגיד, משה היה פה? לא יודע. תגיד, אתה מעבול, אתה פה? הייתי פה מרוכז, באמצע סרט, לא יודע. חי בסרט. רבותיי, בלעם מרוכז בתאוות שלו. בלעם מרוכז אם ייתן לי בלק מלוא ביתו כסף וזהב, בזה הוא מרוכז. הוא יכול לשמוע את כל השם, ובמקום להזדעזע,
הוא חושב מה לענות לו כדי לשכנע אותו לקלל את העם שלו. זה משוגע. הלו, השם דבר איתך. לא רק זה. להבדיל. גם זה, הוא דיבר עם הגדול בגדולים, עם הבורא. אבל בוא נלך להפך, להבדיל בר מינן, שהוא דיבר עם הפחות שבפחותים, כבר הטון מדברת איתך. פתחת את הפה! תזדעזע! הוא עונה לה כאילו הוא מדבר איתה כבר 700 שנה. בואי נה, הטון פתחת את הפה, זה פלא! תזדעזע! הוא עונה לה, אז כן הסכנתי לעשות לך כל, והיא אומר לא. היי, את מדברת, יו! כלום. ממשיך להישאר יותר, החמור פחות חמור ממנו. הוא יותר חמור מהאתון שלו. האתון כבר קיבלה כביכול שכל, והוא נשאר אטום. זה אתון וזה אטום. שטום העין, סתום. דפוק לגמרי הבן אדם הזה. חבר'ה אומרים, הרב, זה דפוק יותר משניצל. זה הבלעם הזה דפוק לגמרי. בוא נע, תראה כמה אופציות יש לך לעלות, ואני תמיד אומר, זרקו לך כפפה, נתנו לך כוח. יכלת להינשא בפי כל עד לעצם היום הזה בלעם הצדיק, בלעם שיחזיר את האומות בתשובה, בלעם שחיזק. מה תחת זה אומרים? שימו לב למילה, אני לבית לבלעם תמיד, בלעם הרשע. ואלו שאין להם חלק לעולם הבא, אחיתופל, בלעם גחזי דואג, נכתב שמו במשנה, במסכת סנהדרין פרק עשירי, אין לו חלק לעולם הבא. ומה הוא מבקש? תמות נפשי מות ישרים ותהיה חרדי כמוהו. אומרים חז"ל, עושה מעשה זמרי, הוא מבקש שכר כפנחס. הוא רוצה לחיות כמו בלעם, אבל למות כמו האבות הקדושים. הוא רוצה מיתת נשיקה. מיתת נשיכה אתה תקבל, לא מיתת נשיקה, אתה תקבל וחד ביס אתה תקבל. יא חתיכת רשע, נתנו לך כזה כוח, נתנו לך כל כך עוצמה, מה השתמשת בזה? ורבותיי, דעו לכם, כל רשע שאתם רואים בעולם, כל רשע, שאתם רואים שהוא מצליח להסיט אנשים מעבודת השם, אותו כוח שיש לו לעשות לרע, זה בדיוק אותו כוח, אם היה מפנה אותו לטוב, יוכל להחזיר המונים בתשובה. אבל מה ישתמש בזה לרע? אתם יודעים כמה בושה תהיה לו ביום הדין? ואותו דבר להפך, אני עומד כאן לפניכם, ועוד רבים כמותי שמחזרים בתשובה, אם חלילה הייתי בעולם אחר, מי יודע לאן זה היה סוחב אותי, למקום אחר. ברוך אלוהינו שבראנו לכבודו, אני עומד ונותן תודה, ברוך אלוהינו שבראנו לכבודו והבדילנו מן הטועים. אני תודה לך ריבונו של עולם, מודה לפניך ששמת חלקי מיושבי בית המדרש ולא שמת חלקי מיושבי קרנות. אני משכים והם משכים, אני משכים לדברי תורה, הם משכימים לדברים בטלים. אני רץ והם רצים, אני רץ לחיי עולם הבא והם רצים לבאר שחת. איפה אני ואיפה הם? בוא הנה, יש לך פוטנציאל גדול, לאן ניצלת אותו, טיפש? אנחנו עומדים עכשיו צוחקים על בלעם, אה? וואלה, שמנו את בלעם על המנגל. ואיפה אנחנו בתמונה? הלו? מורה למשל אותך, נתתי לך נשמה כל כך גדולה. למה השתמשת בה בעולם הזה? לאכול ולשתות, להסתובב ברחובות, לחפש בנות, לחפש סמים, לחפש שטויות, להסתובב בחוץ לארץ, לנסוע לאילת, ללכת להשתזף, לראות מה? לשם שלחתי אותך לעולם הזה בשביל שתסתובב? הרי לחייך הולכים ונגמרים, הולכים ונתמעטים. איך אלה אל אבי והנער איננו איתי? בן אדם, מה אתה הולך לקחת? רבותיי, אני צועק על עצמי, לא עליכם. לא עליכם אני צועק, על עצמי אני צועק. על כל שנייה שאני מאבד בעולם הזה. מה אתה עושה? יום אחד אנחנו נבכה על זה, וזה כבר יהיה מאוחר. למה לא להתעשת בעוד מועד ולהגיד, וואלה, זהו, אני החלטתי. לא, לא, אל תחליט מהיום להיות אדמור, כי אתה יכול להיות רק אדמור. מחמם מים אתה יכול להיות. לא, זה לא ביום אחד. אבל תחליט על משהו אחד שלקחת אותו ברצינות. קח על עצמך קבלה אמיתית ולך איתה. תפסת אותה ביד, תפוס עוד קבלה. זה הקבלה הכי גדולה בעולם. מה היא? קודם כל זה שיעור מוסר, הלו, תכניס לאוזניים שלך. וכל יום אדוני ללמוד תורה, קח על עצמך חצי שעה ביום. תתחיל בקטנה בן אדם, תתחיל בקבלה קטנה. כל, אני לא אומר רוב, אני אומר כל בעלי המוסר. ללא יוצא מן הכלל כותבים שמי שביום הכיפורים לא מקבל על עצמו קבלה, אז איפה הכיפור שלו? אבל גם כולם כותבים פה אחד שמי שמקבל על עצמו מהיום להיות צדיק, אז כל מלאכי השרת יושבים ועושים. מי שמקבל קבלות גדולות, זה לא יחזיק. קבלה קטנה, אחת, אמיתית, ואיתה לצעוד.
קבלה אמיתית. בן אדם קמת מספר, קמת משיעור, אומר הרמב"ן באיגרתו. איגרת הרמב"ן, רבנו משה בר נחמן, זכותו יגן עלינו, שהיה מגדולי הראשונים. כותב הרמב"ן. וכאשר תקום מן הספר, למדת משהו, נכון? איזה יופי! מה יופי? מה זה, זה הצגה? כאשר תקום מן הספר, תחפש מה אתה יכול לקיים ממה שלמדת. מה מקיימים מזה? טוב, תכלס. ללמוד וללמד לשמור ולעשות ולקיים את כל דברי תלמוד תורתך ואהבה. בואי נה, צריך לקיים את מה שלמדתי. אז אם אני לומד, בוא נראה מה אני יכול לקיים. הייתי בשיעור יום שלישי, שמעתי, מה הפנמתי? מה לקחתי כחוי ממכם דברים? מה לקחתי איתי הביתה? מה הפנמתי מכל השיעור הזה? מה היה לי וגדר של וידעת היום ושבותי לבביך? מה נכנס לי לאיברים? האם אני גם כן כמו בלעם, שומע את כל השם וממשיך לחיות כמו, עושה מעשה זמרי ומחפש בקש אחר כפנחס, או שמה באמת הדברים חלחלים בי, ואני באמת מתחיל לשנות כיוון, לשנות דרך, הלכה זה הלכה, דין זה דין, שולחן ערוך מה כתוב זהו זה, אין קושיות, אין תירוצים, אין הסברים של כל מיני פויל אשתי כדי לברוח, לא, לא, זה מה שכתוב, גם זה מחייב אותי, אני עומד בזה, אין תירוצים. אישה צריכה ללבוש מטפחת, אז זה מטפחת, ולא פאה. צריך ללבוש מטפחת ולחסות את הראש, אז מכסים את הראש כמו שצריך, ולא מכסים את הראש מטפחת ליופי, שימו אותה פה, וכל השערות בחוץ. לא! כיסוי הגוף זה כיסוי הגוף, ולא באים עם חתך פה. הכל צנוע ופתאום פה. תגיד לי, גברת, מה העניינים איתך? מה זה? חצי קשר, חצי טרף. אחד אומר לך, תשמע, זה חצי קשר, חצי טרף. תוכל. לא הבנתי. או שזה טרף או זה... לא, זה חצי קשר. אין חצי קשר. זה חצי חזיר, חצי עוף. לא מכיר דבר כזה. או שזה חזיר, או שזה עוף. או שזה טרפה, או שזה נבלה, או שזה קשר. אין באמצע. מה זה הדבר הזה, רבותיי, שאדם מזגזג? משחק פעם פה ופעם שם. הלו, בן אדם, יום אחד תעמוד לפני כיסא הכבוד. עזוב את כיסא הכבוד, תעמוד לפני עצמך. עם עצמך תעמוד, מול עצמך תעמוד ותתבייש. איך אני מסוגל לעבור על דברי השם? איך, איך? עזוב, עוד לפני כיסא הכבוד, תחשוב שעכשיו. אתה עומד, הרי דע לפני מי אתה עומד. זה שאתה לא רואה אותו בעיניים, כי לא איראני האדם וחי, אבל אתה עומד מולו. אתה נושא ונותן עימו. מה העניינים, בן אדם? אז אני צריך לצחוק על בלעם? בואו נצחק על עצמנו, חברים. הלו, קיבלת נשמה כל כך גדולה, מה אתה עושה איתה? קיבלת תרי"ג מצוות, קיבלת תורה שמלאכי השרת רבו עליה, מה עשית איתה? שמת אותה בארון הקודש ובאת להיפגש איתה במקסימום פעם בשבוע בבית הכנסת, וגם שם באמצע קריאת התורה אכלת סוכריות או שתית ערק בחוץ? מה? שכאלה חושבים שבית כנסת זה מאזור מפגש. באים שקריאת התורה, הם יוצאים החוצה, שותים ערק, קוניאק, אוכלים סוכריות, הלו, מדברים בקריאת התורה, בואי נע, מי ביקש זאת מידכם רמוס חצריי, למה? לא, טוב, אתה יודע מה, אז אני לא אבוא. זו תשובה של בן אדם, לא רציני. אני אבוא ואני אתחיל לשמור. אני אבוא ואני אבין את הערך של המקום. לא, אבל הרב אמר, נכון הרב אמר, הרב אמר בשביל להעיר אותך. בן אדם, תבוא ואל תדבר, תבוא ואל תאכל, תבוא ואל תפטפט, תבוא ותכבד, תבוא ותקשיב לקריאה. שמור שבת ונשמור שבת עם כל ההלכות מהראשון ועד האחרון. עזוב, זה ההלכות האלה, לא, לא, זה, לא, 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 לא עד כדי כך. אני דתי, לדעתי. בן אדם, אני לא מבין אותך. או שיש שולחן ערוך, או שאין שולחן ערוך. אני לא מבין למה השולחן ערוך קם לתחייה רק כשמישהו מת. ודרה מותר עם ראש נעליים! בוא נע, אתה כל השנה מחלל שבת, שואלתי על נעליים. אם זה יהיה עוונות שלך, אתה אשר טס לגן עדן. זה הבעיה שלך שלחתי עם נעליים בשבעה? תאמין לי, אם זה עוונות שלך, בוא תן לי ברכה. אתה מחלל שבת, עובר על קריטות ומיטות בית דין, אתה מספר לי על נעליים? לא! יש אנשים יכולים לשגע אותי. חילונים, לא שומרים שבת. לא תפילין, לא טהרת משפחה, במוצהר, כלום! הילדים שלהם לומדים בישיבה. הילד רוצה להתחתן, אני אומר לאמא, חתונה בקרוב. אני בתוך שנה של אמא שלי. ואם את בשנה של אמא שלך, צריכה להרוג גם את הבן שלך? איפה זה כתוב בהלכה? בהלכה כתוב, כל הפוסקים, חייב להתחתן, חייב להתחתן. אין שום היתר לדחות את זה. לא, שתחתנו שנה הבאה. שנה הבאה? מה, יחכו שנה? זה הכבוד של אמא שלי. הכבוד של אמא שלי!
מה עם הכבוד של אבא שלך שכל השנה את מחללת השבת שלו? איזה כבוד של אמא שלך? זה לא כבוד, זה שום כבוד לנפטר. אין פה שום כבוד לנפטר. זה ביזוי הנפטר. הנפטר מצטער שבגללו הזוג הזה חוטא. זה כתוב בכל הספרים, ותראה, לא, לא, לא! הרב, תעשה לי טובה, בוא עד פה, בבקשה, אל תיכנס לי לזה, אני מבקשת, זה עניין מאוד רגשי, רגשי, תגידי לי, הלכות זה רגשי, זה בלבולי מוח, מה את בבלת השכל, פתאום מנים צדיקים, איך כתוב? מדקדקים באיכה או מזלזלים בקריאת שמע. מגילת איכה הוא מתקן אותך, יועם, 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 לא יעם, יועם, יועם. זה כולך יועם אחד גדול, אתה חושם אחד, מה? זה הבעיה שלך בקריאת שמע, תראה אותו, שמע ישראל, בלה את הכל, מה אתה עושה? מאיפה שצריך להיזהר או לא להיזהר, איפה שלא צריך להיזהר או להיזהר, חילופיהם בגולם, בקיצור. אז מה יהיה? זה נקרא בן אדם רציני, חברים, אני מדבר עם אנשים רציניים. ובסוף אני נקרא משוגע, אתם מבינים? הדוס, הדוס הדפוק. למה אני דפוק? בגלל שאני אומר את האמת. למה אני דפוק? בגלל שאני מציין בפניך דברים אמיתיים שאני מחייב גם את עצמי. זה לא שאני אומר לך ואני מנסה לברוח מהם. גם אני מתפלל לשם שיחזק אותי. הלוואי, ריבונו של העולם, מושכן יחייך נרוצה. אנחנו יהודים, בני אברהם, יצחק ויעקב, רבותיי, יש לנו קו ברור. לא מזגזגים כמו הטיפש הזה. בוא'נה, קיבלת נשמה גדולה. קיבלת זכות להיות לעם, שייך לעם הזה, לעם הגדול הזה. אשר בחרבנו מכל העמים, מה אתה עושה עם הזכות הזאת? אשר בחרבנו מכל העמים ואתה הולך לאכול אוכל שאינו כשר? אשר בחרבנו מכל העמים אתה הולך לקנות בדיסקוטק? אשר בחרבנו מכל העמים אתה הולך לרועיה בחוף מעורב של חוף ים או חוף בריכה, זה לא משנה איזה? תגיד לי, בן אדם, אני שואל אותך, אשר בחרבנו מכל העמים אתה נוסע בשבת? אשר בחרבנו מכל העמים אתה מעשן סיגריה? מה בחרבנו מכל העמים? היית צריך להגיד, חבל שלא עשית אותי צ'רקסי. של מה? למה שידונו אותך בשמיים? בוא הנה, היית גוי, היית מעשן בשבת, מקבל על זה שכר. עצם הדעת שלא מחלה שלא שומר שבת, יש לך מצווה. גוי אסור לשמור שבת. הוא מעשן סיגרי, הוא עושה מצווה. למה הייתי צריך להיות יהודי ולהיוולד יהודי ולחיות כמו גוי? בשביל מה? לא ישאל ויחזב ובן אדם ויתנחם, אומר מיסטר בילי. לא ישאל ויחזב ובן אדם ויתנחם, על הקדוש ברוך הוא אי אפשר לעשות ממנו צחוק חלילה. אני תמיד אומר, וואלה, אם שוטר דימיקו לו בכביש, אתה לא מסתדר. פקח, יש כאלה פקחים, את השם שלו לא יודע לחתום, חותם עם האצבע. איתו אתה לא מסתדר, אתה אומר לי, אני אסתדר איתו שמה. הצחקת את סבתי מנוחתה עדן עליה השלום. עכשיו היא מחייכת, אני אומר לכם, היא מחייכת עכשיו. אי אתה לטורף, וביד כל האדם יחתום, קורות ביתו והבניו בביתו של אדם מעידים עליו בשעת הדין, אתה מטורף, אתה יודע מול מי אתה הולך לעמוד? אני לא יודע איך אנחנו לא מזדעזעים. לפני שבוע, הראו לי איזה סרטון של הרב זמיר, ישן לפני איזה אולי, רואים שהרב זמיר אז נראה ילד, אני מאמין שזה משהו אנטיקה, כשאתם תשמעו אתם תבינו על מה אני מדבר, הוא דיבר שם על גלגולי נשמות ועל סיאנסים ועל מה שנקרא מתים קליניים שחוזרים אחרי המוות ומספרים מה הם ראו. 8 מיליון איש בארצות הברית, הוא מקריא שם, הקריין גוי, הוא אומר 8 מיליון איש שעברו מוות קליני, זה שאנחנו מכירים, שמוכנים לספר, כי יש הרבה לא מוכנים לספר. אותו דבר, אותה תמונה, בדיוק. אחד לאחד. אתה שומע אנשים מדברים, אנשים רציניים. אתם זוכרים את יוסי שריד? מי ששמע את הרעיון הזה שיוסי שריד צריך לקרוא את הבגדים. בוא'נה, זה בן אדם שבאמת... זה כמו לשמוע לאבדיל את האתון שפותח את הפה. בוא'נה, זה יגיד כאלה מילים, זה יכול להיות? חברים, הגוף שלי הייתה למעלה, למעלה, אומר את בוא'נה, יוסי זה אתה, לא מאמין? אתה אומר מילים כאלה? אני היושב לפניך. והוא מספר לו מה היה והכל ו... מה אומר לו בסוף? אבל תדע לך שאני לא מאמין בדברים האלה. זה לא יודע. ראיתי את זה! בואי נה, זה היה אמיתי, אמיתי, אבל אתה יודע שאני לא מאמין בדברים האלה. ליומן כי סופר. מסכן. איזה כפפה זרקו לך יוסלה. איזה כפפה זרקו לך יוסלה.
אבל בסוף לא נשאר ממך שריד. איזה כפפה זרקו לך, יוסלה. זרקו לך כפפה, פצצה. היית מרים את הכפפה, חוזר בתשובה, סוף ימיך, מה נשאר לו לחיות מאז ועד שהוא מת? היית מתקן הכל. אבל לא. הוא לא יעיז להגיד שזה נכון. אותה אתם רואים דברים שם עזועים. זה שם איזה סיפור עם איזה נער דרוזי שהוא בא בגלגול והוא מראה להם את הבית שלו והוא אומר את המספר האישי. זה לא יום? אתה מסתגל לו, בונה! זה הבת שלי, זה הבן שלי, מנסים לבלבל אותו, זה עז! בן שלו קוראים לו עז. טוב שקוראים לו תאיש. עז! זה עז! אומרים לו, לא, זה הוא, לא, זה הוא. הוא יודע בול, הוא יודע מי זו אשתו, הוא יודע איפה הוא גר, הוא יודע איפה המקול שהיה קונה, הוא יודע איפה הפרטים האישיים שלו, מזעזע! נו, לא תתעורר. בוא הנה, לא תתעורר, לא תפתח את העיניים שלך. אנשים עושים סיאנסים, אנשים עושים, היו עושים שם, איך זה נקרא, היפנוזות. בוא הנה, מחזירים אנשים אחורה, אתם מטורפים, לוקחים בחורה, אומרת, אני לא מאמינה בזה. הוא מחזיר אותה אחורה מגיל 26 לגיל 16. היא מדברת בכל שנה ראשי ב-16 והתלהבויו של גיל 16. עוד 10 שנים אחורה, גיל 6. עוד 10 שנים אחורה, מה 10 שנים? נשאר לה עוד 6, איך 10? שומעים אותה כבר בגלגול הקודם, קול של גבר. גבר! וואו! היא כבר, זה כבר גלגול הקודם. הוא לאט לאט מחזיר אותה חזרה, 6 שנים קדימה, זה, בגיל 26. זאת אומרת, אמרים לנו איך היה, כל הציבור מסביב. אמרתי לכם, זה שטויות, אמרים לו, עשה לי כלום. היא לא זוכרת שום דבר. אמרתי לכם, מסתכלים עליה, כולם צוחקים. מה לא היה? הרגשתי כלום. היא לא הרגישה כלום. אבל הסובבים ראו הכל. בואי נה, בן אדם, זה נראה לך שמישהו עובד עליך פה? גויים יודעים את זה. פרפסיכולוגיה, בואי נה, יש על זה ספרות שלמה אצל הגויים. הם יודעים שיש השארת הנפש, יש לזה מציאות. בואי נה, אתה מת, אתה רק מתחיל את הסרט. אתה מתחיל את הסרט. היה שם איזה אחד גורילה כזה, גדול, שהוא מת מוות קליני, הוא מהמוסד. אז הוא אמר, תראה, אנחנו כל יום נמצאים מול המוות, ומתי שיבוא, we will come, הוא אומר, מה אכפת לי, אני מוכן לזה. אבל הוא אומר, אתה יודע מה? זה נתן לי קליק. תמיד הייתי בהרגשה, הוא היה במוות קליני. הוא אומר, זה נתן לי הרגשה, הייתי בטוח תמיד שמתים זה נגמר. וואלה, רק עכשיו אני רואה שאחרי המוות זה רק ההתחלה. זה רק התחלה חדשה. רבותיי, הוא לא גילה שום דבר, והם לא גילו שום דבר, ואף אחד לא מגלה את אמריקה, מה שהיה הוא שיהיה, והדברים כתובים שיכול לקבל לבנם אצלנו בתורת היהדות. אני לא צריך לא דרוזי שיבוא אליי, אני לא צריך את החמור של בלעם שידבר איתי. איתי מדבר הקדוש ברוך הוא, ואני משתדל לשמוע מה הוא אומר. אמנם אני לא שומע את קולו, לא זכיתי להיות נביא, אבל אני שומע את קולו מתוך התורה שלו. בנו של עולם, אני שומע מה אתה אמרת. אני שומע מה ציווית על ידי הנביאים, אני שומע מה ציווית בתורתך, ואני מנסה ללכת אחרי זה, ואני יודע שפה תמונה האמת, ואני יודע שכל מי שצוחק עליי עליו נאמר מסכן, צוחק מי שצוחק אחרון, הוא צוחק עליי שאני דתי, יום אחד אתה תבכה שאתה לא היית כמוני. הייתה לך את ההזדמנות, ואתם רואים אנשים רבותיי שעברו דברים ונשארים חילונים, ואני משתגע. בואי נה, ראית, מה העניינים איתך? נדבר לקיר. טוב, זו חוויה מאוד, בואי נה, מה החוויה? אישה אחת מספרת שהיא עושה סיאנסים בלי הפסקה, עם חברה שלה. עושים מה? עושים איזה תעשייה, מסחר. סיאנסים בלי הפסקה, עושים כל יום. היא אומרת, היא הייתה בהיריון. הילד שלה מת בבטן בחודש תשיעי. חברה של התאומים, שניהם מתו. זה קריין חילוני, זה תוכנית טלוויזיה, הוא צילם את זה, הרב זמיר. הוא אומר לה, גברת, מה? אז אומרת לו, כן, שמענו שאמרו שמי שמתעסק עם המתים, זה פוגע בבנים שלו. אבל את מאמינה בזה? אחד פסיכי. נו, אתה לא רואה, בן הבן אדם. אתה רואה את הכוס זזה, מראים לך את התמונות שלהם, מה הולך שם, הוא אומר הכל, המת אומר הכל, שואלים שאלה על הבורא, פלוף, הכוס מתפוצצת. מי שעושה סיאנס בשבת, רבותיי, סיאנס בשבת לא עובד. לא עובד. כך כתוב, זה מובא במדרש תנחומה. אמר לו רבי עקיבא, דע לך שבת קודש לשם, תנסה לעשות בעוף בשבת, שם הוא לא קורא לזה סיאנס. תעלה עוף בשבת, אומר לו, לא עובד. אומר לו, למה? יא אבא, למה? אין סיאנס בשבת, לא רק זה. רבותיי, אם עושים סיאנס בחדר ונכנס ביהודי שאומר שבת, זה מפסיק לעבוד. נגמרו הבטריות. יש פה מישהו שאומר שבת. רק מדרובים שלא שומרים שבת יכולים לעשות סיאנס. אתה הבנת את זה? אז זה המצאה של דתיים, אה? אומר, זה סיאנס עדין. יש את הסיאנסים המפחידים יותר, שזה מדליקים נרות, עושים חושך. זה כמו שדי ויבלה. אני הייתי, לא יודע, מתעלף שם. הם נותנים ידיים, הם אומרים כל מיני דברים, ויש מדיום אחד שקיבל על עצמו להיות כזה ובאמצע,
רבותיי, אתם לא מאמינים, והמת מדבר מתוך הגרון שלו, ואנשים מכירים אותו, ואותו קול. מה שלומכם? כן. רבותיי, זה להתעלף. הם עוברים למת אחר. כל רגע מת אחר נכנס לו בתוך הגוף. והם מדברים איתו, והוא מספר להם, הכל! אותו קול, הכל אותו דבר, זה הוא! מה זה, בדיחות? זה לא קשור לאיש הזה, זה שלו קול בכלל, קול בס, חרבה את כולו. אתה רואה אותו מעולף, ויוצא לו מהגרון קולות, בוא נה, מה הולך כאן? רואים את זה וממשיכים חלל שבת. והיא אומרת, אומרת לו, הוא שואל אותה, הקריין מהטלוויזיה, מה הוא רצה ממך, המת? אז היא אומרת, הוא סיפר שהוא אין לו מנוחה כי הבן שלו לא אומר קדיש. אתה שומע בטלוויזיה, מדברים על קדיש, אתה קריין. תגיד לי, בן אדם, לא מדליק לך מנורה? אה, כן, בנה, תעצור! תעצור פה, דרך לבית כנסת! ומחר בבוקר קם אותו חמור, אותו דבר. איך זה יכול להיות? מישהו יכול להגדיר לי את זה? רשעים אפילו על פתחה של גיהנם לא עוזרים בתשובה. למה? כמו שאמרתי בהתחלה. כמה עצים ראית בדרך שנסעת? מי נכנס לחדר? לא הייתי מרוכז במשהו אחר. במה אנשים מרוכזים בעולם הזה? כסף וזהב, כסף וזהב, כסף וזהב. מה עם העולם הבא? כסף וזהב. מה עם העולם הבא? כסף וזהב. מה עם העולם הבא? כסף וזהב. החמור דיבר? כסף וזהב. הוא לא ראה, לא את החמור. להבדיל, לא את הבורא, לא את המלאכים, לא סיאנסים, לא כלום. הוא ממשיך בדרך שלו, בואי נזיין, זה היה יפה, חבל על הזמן. מה נעשה? זיין צורח אליך בקול שלו, תעזור בתשובה טיפש, תראה מה אני עובר. אתה תגיע כמוני, אתה תסבול! אף אחד לא עוצר שנייה שם, לא שמעתי אחד מהם, בתוך התוכנית של הטלוויזיה הזאת, אני מנסה לעקוב, מישהו יגיד, בואי נה, חבר'ה, זה רציני. אף אחד לא אומר, בואו נחזור בתשובה, כלום! כאילו זה, אתם יודעים, איזה הצגה. איזה סיאנס, וואלה, זה מוחמד, סיאנסים, זה... בואי נה, מה הולך איתכם? אין לי מי לדבר. ואני שואל את עצמי את השאלה הזאת, כל החיים שלי, בוא נה, איך בן אדם יכול לראות עיני עין הכתבורה, לראות ניסים, לראות מופתים, לראות פלאים, ולא לחזור בתשובה. התשובה לזה, רבותיי, לא יעזרו לך גם אם תראה את קריאת ים סוף מול העיניים, ותראה את מעמד הר סיני, תראה כמה רשעים היו בדרך, כמה צרות עשו למשה רבנו. תראה דתן ואבירם, סתכל. תראה את קורח, סתכל, תראה לאן הם נפלו. כי כשהעיניים של קורח היו על הנשיאות, הוא כבר לא רואה כלום. כמו שאמרנו שבוע שעבר, קנאה, תאווה והכבוד מוציאים את אדם מן העולם, הוא לא פה. הוא מרוכז רק בכבוד, הוא לא שם לב מה קורה בצדדים. לפעמים אדם מרוכז בנסיעה במשהו, הוא לא שם לב, הוא נכנס באוטו. וואו, איך לא ראיתי אותו? לא היית פה. מה הוא מולך? מה לא היית פה? אתה בתוך האוטו. כן, אבל המחשבה הייתה במקום אחר. הוא היה מרוכז במשהו אחר, הוא התעסק. הראש שלו לא בכביש. אפשר לראות דברים בחיים, אבל אתה לא ראית אותם אף פעם. אתה ראית ולא ראית. אתה היית שם, אבל אף פעם לא היית שם. הוא היה בתוך הסיאנס, אבל לא היה בסיאנס בכלל. הגוף שלו היה, הוא התרכז בדברים אחרים, איך זה עובד ואיזה יופי, בואי נעד, זה מדע מאוד מעניין. מה מדע, ימשוגע, מה מדע? זה קשור אליך. מחר ברוכותיים, אתה מגיע לשם. עם מי אתה הולך לדבר? איך אתה הולך לענות על השאלות הנוקבות שישאלו אותך? קבעת עיתים לתורה? נסעת ונתת באמונה? המלכת את חברך? ציפית לישועה? מה אתה הולך לענות על כל השאלות האלה? שמעת שבת? מה תענה? לא, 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 לא. איזה תעודה תקבל? מספיק, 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 מספיק. מה תקבל? אנשים מדברים איתי על תעודות. הרב, תברך אותי שאני אעבור מבחן טסט באוטו. תברך אותי שאני אעבור מבחן בחשמל. אח שלי. מה עם המבחן הגדול שם לבעלה שאני אברך אותך שתצליח? אני אצליח. זה בסדר, עזוב את זה. חשמל, חשמל. צדיקים בחו. רבי יוחנן לפני פטירתו ישעמד ובכה, אמרו לו תלמידיו רבנו, נר ישראל, עמוד הימין, מפני מה אתה בוכה? אתה הולך לגן עדן. אמר להם, אם היו מוליכים אותי לפני מלך בשר ודם, שהיום כאן ומחר בקבר, מלך בשר ודם, הוא מת גם, מי הוא בכלל? הייתי רועד. שאותו מלך, אם ממיתני אין מיתתו מיתת עולם, ואם אוסרני אין איסורו איסור עולם, ואם מכני אין מכתו מכת עולם, מה שהוא לא יעשה זה לא עולם, זה נגמר. עדיין הייתי מתיירא. עכשיו שמוליכין אותי לפני מלך, מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, שמיתני מיתתו מיתת עולם, ואם יסרני איסורו איסור עולם, ואם אוסרני... בונה! איך לא אפחד? ועוד! מה ועוד? עוד? מה עוד? ועוד שיש לפני שני דרכים, גן עדן וגיהנום, ואיני יודע באיזו מוליכין אותי. מי זה רבי יוחנן? לא, לא, זה לא יוחנן מהמקולת פה. רבי יוחנן. אתם יודעים מה אמרו עליו רבי יוחנן בן זכאי? היודע שיחת דקלים, שיחת שדים, שיחת מלאכי השרת.
רבי יוחנן לא הלך ארבע עמות בלי תורה ובלי תפילין. רבותיי, רבי יוחנן רואה אמת, אומר לו, קום, אתה מפריע, הלך הביתה. הוא קם והולך הביתה. אתה הבנת על מה אני מדבר? והוא מפחד. ואנשים אומרים לך, כבוד הרב, אני צדיק. אתה צדיקת. יכול להיות. בנה, תגיד איך אתה לא מפחד, אתה חוטא ביודעין ובמישרין. אתה מפתל את עצמך בפטפוטי אבל, בבלבולי מוח. רבותיי, בואו נעבוד, אני אומר לכם, בואו תבכו, אני אומר לכם, בואו נבכה, בואו נעבוד על עצמנו ברצינות, ונדע, בואי נה, זה לא צחוק, יש פה חתיכת דין. אנשים הולכים למשפט רועדים, חבר'ה, אנחנו מתקרבים לאלול, עוד מעט ראש השנה. משפט לפני משפטיך, עמדו היום כי הכל עבדיך, בואי נה. אנשים על משפטים של תעבורה, של... לפני שבוע קראו לי למשטרה, לחקירה, לתת עדות על איזה משהו. לא ידעתי מה הם רוצים. הגעתי למשטרת ראש העין, רציתי אני לחקור את השוטר. למה אתה לא שומר שבת, אתה חוקר אותי? הוא עושה לי חקירה, אתם מבינים? הבנתי בסוף על מה זה, שאלו אותי כמה שאלה, סדר, זה חתימה להתראות. להגיד לכם שהיה לי כיף להיות שם? לא. עצם הכניסה לשם אתה כבר מרגיש לא נוח. זה שטויות, ואפילו אני יודע שסתם חקירה שנייה. הרגשה היא לא נוחה. פה לא נעים. עצר אותך שוטר, ואתה יודע שכל המסמכים באוטו בסדר והכל טוב, אתה עדיין... בום. לך תדע מה הוא ראה, לך תדע מה הוא ימציא. אתה כבר... מה קרה? שוטר. פקלק, צ'קלק, מסתובבת למעלה, דודה קלרה הגיעה. אה? עין הכחולה פה? יאללה. מה קרה? שוטר? מה זה שוטר? מי הוא בכלל? מה הוא יכול כבר לעשות לך? ואתה עדיין רועד. הלו, בן אדם, אני מדבר איתך על משפט על כל החיים שלך. אתה קולט על מה אני מדבר איתך על משפט מהיום שנולדת עד היום האחרון. פגעת פעם במישהו בקטנה, אתה התרסקת, אתה בבעיה. לא תיקנת את זה, אתה בבעיה. חיללת שבת, לא תיקנת את זה, עושה תשובה, אתה בבעיה. וזו בעיה רצינית. אין עורכי דין, שחד אותו יבוא את חרטט. אין שם, אין, אין. שם העולם האמת. שם אין שם המשחקים. בנה, מיסטר בילי. אתה רק דוגמה בשבילנו בלעם, אתה רק דוגמה בשבילנו. בשבילנו אנחנו, בשבילי אני, בשבילך אתה, בשביל כל אחד ואחד, להסתכל לאן אדם יכול להידרדר אם הוא לא יתבונן. אם לא תפתח את העיניים שלך בדרך שאתה נוסע. אם לא תפתח את הראש שלך בדרך שאתה הולך עליה, בחיים חיותך בן אדם אחרי המוות זה כבר מאוחר. זה כבר אבוד. זה כבר משחק מחור. זה כבר במתים חופשי. זה כבר הפנקס פתוח. זה כבר הדין ערוך. מה עכשיו? פרקליטים? מצוות ומעשים טובים. עשה לו, עשה מצווה אחת, קנה לו פרקליט אחד. זה מצווה. תורה? אין ערוך. אין ארוך, אין מצווה. כל המצוות לא ישבו לתורה. ותלמוד תורה כנגד כולם. ואנשים בעולם הזה צחקו עליך. דוס, עלוקה, מוצאת דמים, לומד כל היום, תרמת משהו למדינה? בטח, אני תרמתי יותר מכולם, אני למדתי תורה. בזכות לי גדל היבול ואני זכיתי להוריד גשם. אתם יכלתם להביא גשם, אבל מבול. אני יכלתי להביא גשם בלימוד תורה שלי. אני לומד תורה, אני עושה רפואה בעולם, ישועה בעולם, הצלה בעולם. כן, כל אחד שלומד תורה. ולא רק זה, היא באה איתי לעולם הבא, והלך לפניך צדקך כבוד אדוני אספקה. מקדמתו והולכת לפניו. כן. ומה אנחנו עושים עם העולם הזה, חברים? מה אנחנו עושים? מה אנחנו עושים? מה אנחנו עושים? מה אנחנו מבזבזים? מה אנחנו מבטלים? קיץ נורא והיום, חום אימים, הנה בא היום בוער כתנור, כולם מתאדים ברחובות. עוד מעט מתחילים בתי מלון, בתי... הלו, עצור, בן אדם, לאיזה בית מלון אתה הולך? כשר, כשר, כבוד הרב, כשר. כשר מה כשר? האוכל? ובמדרגות מה רואים? לא, אני לא הולך לברכה מעורבת, לא צריך, אתה לא צריך ללכת לברכה, הברכה עולה אליך, אח שלי. הן עולות במדרגות. האם בגד ים? לא, אני מסתובב. אתה מסתובב. מה לכהן בבית הקברות, אני אשאל אותך. מה אתה עושה שם? מה עם תפילה? לא, אני מתפלל בחדר. הוא מתקן לי תוצאות בחדרים.
תגיד לי, בן אדם! רבותיי, אני אומר לכם, אני פעמיים בשנה, אחרי סוכות, פעמיים בשנה, אחרי סוכות אני יוצא לצימר. עם אשתי, 4 ימים, אני נמצא בצימר בצפון, ואני לבד בצפון, אין אף אחד, כי כולם כבר גמרו את החופש, אני לבד. אני והקדוש ברוך הוא. אין כלום, אתה נוסע בכביש, רק תיסע. ואחרי פסח, גם כולם גמרו את החופש שלהם, אחרי פסח אני הולך. הדבר הראשון שאני בודק בצימר, יש בית כנסת סמוך או לא. אין בית כנסת, אין מציאות. בעולם הזה, צימר הכי יפה שאני אתקרב אליו. אין. אני אתפלל ביחיד? מה לך צימר בשביל להיות גוי? אני אשאר בבית. השאלה הראשונה שאני שואל, יש בית כנסת? עובד? פעם אחת אמרו לי, יש בית כנסת. בסמוך. סמוך? אתם יודעים כמה זה היה סמוך? 20 דקות. אני נוסע. הגעתי לשם, מה היא אומרת לי מהמקולת? אתה בא לבית כנסת, זה עובד פה רק בשבת. נבכתי. הייתי נוסע, רבותיי, כל יום, 3 פעמים ביום, עד כינר, מתפלל, שחרית, מנחה ערבית, הולך, חוזר, הולך, חוזר, הולך, חוזר, מתפלל ביחיד. מה, באתי עד פה בשביל לעשות עבירות, הלך הביתה. אם הייתי יודע מראש, לא הייתי מקבל לשם. אבל אין כזה דבר, מה זאת אומרת? מה זה להתפלל ביחיד? תגיד לי, מה עם ספר תורה? מה עם תפילה? מה עם תפילין? מה עם קדיש, קדושה? 4 ימים אני אהיה גוי! עד פה באתי בשביל להיות גוי, בשביל מה? אני לא מוכר את עצמי בשביל הנזיד הדשים הזה. מה יש בצימר? קדחת, מה יש שם? בסדר, יש שקט, יפה, נהנה, אני מאוד נהנה מהשקט, מהשלווה, קצת רוגע, אבל מה לעשות, זה... העץ הרע הזה בא איתי גם לשם. הלו הרב, הלו הרב, הלו הרב, הלו הרב, ולי אין אף פעם לב לא לענות, אז אני תמיד עונה. אז פתחתי משרד בצפון. ביג דיל, בסדר. אבל אני עושה את זה יותר בשביל אשתי גם. היא כל אחת, זה, בשבילה זה החלום שלה, צימר, בסדר. אבל שיהיה צימר, שלא יהיה צמרמורת. תגיד לי, מה אני הולך לעשות עבירות? מה אני הלכתי? מה אני הלכתי? אז אתה שם, אז אתה נח, אז אתה קם, איזה כיף, יש שם תפילה, 6 בבוקר, תפילה, מתפללים, מנחה, אני מגיע לשם, יש צימר קבוע, אני הולך שם איזה 8-9 שנים מרוב שאני אוהב את המקום. בדישון, כבר מכירים אותי שם כולם, איך שאני בא, נותן להם דרשות כל יום, אז יש לי שם שיעורים. בקיצור, העברתי את הבית שלי לצפון. גן העדן עלי אדמות, נוסע לקברי צדיקים, נוסעים גם קצת לטייל בצפון, רואים גם קצת את העולם של הקדוש ברוך הוא, רואים קצת מים, רואים... בסדר. גם חלק לזה, גם חלק לזה, גם תורה, גם תפילה, גם רוגע, צריך את זה לנפש. אבל מכאן ועד שאני אמכור את עצמי בשביל זה, תגיד לי, מה אני השתגעתי? מה אני נפלתי על השכל? מה קרה? מה קרה? כל השנה אני לימד תורה, בתוך שבוע אחד אני אמכור את כל התורה שלי, על מי ועל מה? בוא נהיה גוי מההתחלה ועד הסוף, למה חצי גוי? גוי גוי. לא, לא מתאים. או כאן, או כאן. אבל באמצע, נשחק, לזגזג, זה לא הולך. אז רבותיי, אני אומר לכם, זה כל יהודי צריך לתפוס את עצמו לידיים, פשוט להחליט החלטת אמת, בואי נא איפה אני עומד, איפה אני עומד, מי לשם אליי, בואי נא מי לשם אליי, מי לשם אליי, אם הפעל הוא האלוהים לכו אחריו, אם אדוני הוא האלוהים לכו אחריו, צועק להם אליהו, אל תזגזגו, עד מתי אתם פוסחים על שתי הסעיפים, פעם פה, פעם שם, פעם, בן אדם, עצור, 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 שנייה, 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 איפה אתה הולך? איפה אתה הולך? מיסטר בלעם, לאן אתה הולך? השם אמר לך לא ללכת! אחרי זה אמר לך כן ללכת! כן ללכת, לא ללכת, אתה כן הולך! בלק, תראה, אני אנסה לשכנע אותו, נראה מה יהיה. אמר לי, אתה מפגר? הוא אמר לך, לא תלך עם מהם, לא תעור את העם כי ברוך הוא. המילים ברורות, בדויקות עד להפליא. זה בניו של מקום. אתה בא למישהו, אתה אומר לו, תשמע, אני רוצה לך שפוצץ את הבן שלך, מה אתה אומר? אני הולך לרסק אותו, מה אתה אומר? כן, כן, בוא אני אבוא איתך. אני אשבור לך את הראש הרי, אני ארסק אותך. מה, ידע. בוא נשאר, אני רוצה לקסח את הבנים שלך. אלה שקיבלו אצלך תורה, כן, כן. אני בחר בנו, בחרת בהם כל העמים, אני אקרא אותם, אני... אה? מה שמך? מה אתה עושה? תודה. אל תדאג, בלק, אני אשכנע אותו, הוא עכשיו... מרינה, אתה חתיכת לא נורמלי. עוד פעם, זו אותה נקודה. רבותיי, זה המרוץ שלנו בחיים. אם אתה תתמקד בנקודה אחת כל החיים שלך, אתה תראה רק כסף וזהב ורק עולם הזה, תדע לך, כל השטח בצדדים הזה, זה מבחינתך שטח מת. אתה לא תראה לא תורה, לא מצוות, אתה תשמע על סיאנסים, אתה תראה ליד העיניים שלך סיאנס, אתה תראה ליד העיניים שלך מת, קם, יספר לך מה הולך בעולם הבא, אתה תגיד יופי יופי, ביי. זה מידע מאוד חשוב, זה יפה, בואי נה, זה היה מרשים, זה היה מחכים מאוד. אבל אתה תישאר חמור. אם אתה לא תבטל את השטחים המתים, תחיל להסתכל לצדדים בן אדם, תסתכל ימינה, תסתכל שמאלה, עוברים כביש, מסתכלים לצדדים, תסתכל על הסכנות האורבות,
תסתכל מה מחכה לך בפתח. יש לך סיכוי להינצל. יש לך סיכוי מאוד מאוד גדול להינצל ולהגיע לחוף מבטחים. כי מי שטרח בערב שבת יאכל בשבת. אבל מי שלא טרח בערב שבת שזה עולם הזה, מה יאכל בשבת שזה עולם הבא? מי שהכין, טרח ביבשה יאכל בים, אבל מי שעלה ליבש, לים ולא הכין כלום, מה הוא יאכל בים? מה הוא יאכל אם לא הכנת ביבשה? מה שתי מים מלוכים? מה תאכל? אין מה לאכול, אתה באמצע הים. איי, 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 רבותיי, אני חושב שזה אחד הצעקות הכי גדולות שצריכה להיות מהנפש של האדם החוצה. אבא! תעזור לי! תציל אותי מהשטויות של העולם הזה, מהשקר הגדול הזה, שעורב לי בכל פינה, שכל הזמן מראה לי רק את העולם הזה, ומנסה להשכיח אותי ממך. רבותיי, דעו לכם, יצר רק כולו, כולו, מתחילתו ועד סופו דמיון. הוא יראה לך את כל הדמיונות, רק אל תסתכל על הצדים, אל תראה את השם. אל תראה את התורה, אל תראה את חכמי ישראל, אל תראה את המחויבות שלך למענה נשלחת. שכח את הדרך ממנה באת. ואתה נצועק בעבוד, דה מאין באת. ולאן אתה הולך ולפני מי אתה עתיד, ייתן דין וחשבון. מאין באת מטיפס רוחה, לאן אתה הולך במקום אפר עמה. ולפני מי אתה עתיד, לפני מלך מלכי המלכים, אך שניית שכח את זה, זה קורה. זה קורה, עיני עינק, תרצה, לא תרצה, זה קורה. מה אתה עושה עם המידע הזה? זה הכפפה שזרקו לך, עכשיו תעשה עם זה מה שאתה עושה. אח שלי, זה המציאות. הילודים למות והמתים לחיות. מי שנולד, הדרך הבאה שלו זה למות. שתי תאומים, מסופר בספר גשר החיים. ספר של הרב טיקוצ'ינסקי, עליו השלום, שהוא מדבר בענייני אבלות בר מינן. אז הוא כותב שם, שתי תאומים יושבים בבטן של אימא לה. אז אחד כביכול מדבר עם אח שלו, אומר לו, אחי, אתה יודע, פה אנחנו רק 9 חודשים, עוד מעט צריכים לצאת החוצה. תגיד, אתה השתגעת, איפה לצאת? זה כל העולם. לא משוגע, יש בחוץ עולם שלם. איזה פה, פה זה צפוף, זה צ'יק צ'ק, יוצאים. לא, מה אתה השתגעת? מה פתאום? את מצב, יש מצב. טוב, תשאר עם השטויות שלך, אני אומר לך. אתה תשאר עם השטויות שלך, אתה עם השטויות שלך, איזה, איפה, פה נשארים. פתאום רבותיי צירים, והאח הראשון, זה שהאמין, נשלף החוצה. ואח שלו בפנים, יו, אחי מת, איפה הוא? הוא בוכה. אח שלך לא מת, אח שלך עכשיו נולד לחיים. אתה עוד לא נולדת. רבותיי, פתאום בום, והוא יוצא החוצה. וואלה, אחי צדק. יא, מי זה? מי זה האישה הזאת? מה זה המקום הגדול הזה, הענק הזה? מה זה המכונות האלה? הלו, welcome to the club. ברוך הבא למועדון הגדול, מועדון הלקוחות הגדול של הקדוש ברוך הוא. גם פה יש לך רק 70 שנה ועוד מעט מקפלים אותך לתוך קבר, ומשם, אתם יודעים, לידה זה נקרא בלשון חזן פתיחת הקבר. פתיחת הקבר. גם אחרי שאדם מת נפתח הקבר, חמוד שלי, ופתאום, אחרי שאדם מת הוא רואה הכל. רק מה שלא ראית כשהיית בתוך הגוף, אתה מתחיל לראות אחרי שאתה מת, ואז אתה מתחיל לגלות, וואה, הנה האמת, וכל מה שהיה שם למטה, פה זה עולם האמת, ושם זה עולם החרטה. ליווייס, טומי המפגר, נאוטיקה, בלבולי מוח, פתאום עכשיו רואים שדים. מה זה? חשבתי רק בסרטי, מה? לא, זה קיים. פתאום רואים מלאכי שרת שנבראו מהמצוות, איי, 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 מה זה? במה השקעתי? בואי נה, זה יכול להיות מחנה. איזה מחנה? זה שלי? כן, זה שלך. והלך לפניך צדקך כבוד אדוני אספך. הלו, בן אדם, זה שלך. תשקיע, קצה מצווה אחת, קנה לו פרקליט אחד. כל מצווה עוד פרקליט. יש לך מלאכים, מלאכים. וישלח יעקב מלאכים לפניו, משלפניו. מלאכים ממש! ממש, מהמצוות שלו שנעשו. נשמע הזוי! לא, אח שלי. יש הרבה דברים שאתה לא רואה והם קיימים, וזה יש עדויות, כמו שאמרתי לכם, בכל... אני לא צריך את העדויות שלהם. אנחנו יש לנו תורה, והתורה אומרת זה שחור על גבי לבן, והדברים ברורים, ואני מאמין באמונה שלו 13 עיקרים, ובתוך זה אנחנו מאמינים בתחיית המתים, מאמינים בעולם הבא, אני אנחנו מאמינים בני מאמינים, ואנחנו חיים לפי תורה ועל פי משה אמת ותורתו אמת, והם בדעים, אנחנו בפנים. חיזוק תמיד צריכים. חיזוק תמיד צריכים, גם אני צריך חיזוק וגם הצדיק הכי גדול ביותר בעולם צריך חיזוק, ואם אתה לא עולה מעלה מעלה, אתה יורד מטה מטה, לא יעזור לאף אחד שום דבר. אבל רבותיי, צריך, אומר כמו שאמרתי, הגאון בווילנה אומר בספרו אבן שלמה, כל מי שלא זוכר כל יום את יום אותו, למה לא חיים? בלעם לא זכר את יום אותו.
כשהוא זכר את המוות, אז הוא רק ביקש. תמות נפשי, מות ישרים, הוא לא התייחס למוות ברצינות. רבותיי, מוות זה לא חידלון, לא להתבלבל. מוות זה לא, יאללה, זהו, מתים נגמר. מוות זה התחלה, נשמה שלי. הילודים למות והמתים לחיות. הם מתחילים את החיים. אתה הולך למות. אבל המת מתחיל את החיים רק. רבותיי, העולם הזה זה מעבר, זה גשר צר. תמלא את האוצרות, ומלאו סמנו בר. הלוך ילך ובכון נושא משך הזרה, נכון? בעולם הזה, הלוך ילך ובכון נושא משך הזרה, כן? קשה להרים את המצוות כביכול, יש מלחמות, יש... אבל בוא יבוא ברינה נושא על אומותיו לעולם הבא. והלך לפניך צדקך, כבוד אדוני יעשבך. איי, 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 איזה ערימות של ערימות של מצוות, של מעשים טובים, של חסד, של צדקה, של תורה, של יראת שמיים, של איסורים, של קשיים, של ניסיונות. וואו! אשריך וטוב לך. איי, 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 פתחו שערים ויבוא גוי צדיק שומר אמונים. איי, שלום בואך יגידו לך. ולא חס ושלום שיצאו לך מאחריך בלה ויצעקו לך, תתבייש לך איך מרדת באדונך, איך מרדת במלכות שמיים, איך העזת לחלל את השבת, איך העזת לחיות עם נידה בלי טהרת משפחה, איך העזת לחנך את בניך לחינוך כפרני, תתבייש לך יא בוגד! תלך ברחוב פה בעולם הזה, לא עולם הבא, לא צריך עולם הבא. 10 אנשים יגידו לך ככה ברחוב, תראה מה יקרה לך, אם לא ישפך לך הדם שלך. מדבר איתכם רבותיי, נצח, עולם הבא. כל המתים שמבריאת העולם. עד היום הזה, כולם עומדים ורואים את המשפט שלך, רואים סרט על כל החיים שלך. כל החיים ידעו חסלע. איזה ביזיון, אומר הרמב"ן בספרו שער הגמול. הצער הכי גדול בעולם הבא זה לא גיהנום, זה הבושה שמתבייש האדם במעשים שמראים לפני כולם מה עשה בכל ימי חייו. מה נלך לספר, מה נאמר, מה נדבר, מה נצטדק? יש למישהו פה להשיב או מצח להרים ראש, אני שואל. אם רבי יוחנן בכה ואמר אני לא יודע מה יהיה, אוי לנו מיום הדין, אוי לנו מיום הדין. לא, לא, חלילה, שאף אחד לא יחשוב שאני בא לייאש מישהו, לא. אני לא בא לייאש אף אחד, אני בא רק לתת, רבותיי, להבין, אנחנו לא רבי יוחנן, והדור שלנו, רבותיי, כל אחד שעושה פעולה הכי קטנה זה יותר מרבי יוחנן. כי זה הדור הכי קשה בעולם, ודעו לכם, כל מצווה היום שווה נצח. כל התגברות היום שווה נצח. כל התגברות שווה נצח. אין לכם מושג, אי אפשר להבין מה זה הדור שלנו. עם קשיים, עם כל כך הרבה, כל כך הרבה פיתויים, כל כך הרבה, זה קשה בנסו. כל התגברות שלך שווה נצח. תדע לך מה שבדורות הקודמים לא עשו, בשנים של העבודה היום בדור הזה, זה בניסיון קטן, זה תעף באוויר. כך אומר רבנו הארי, כך כותב הארי ז"ל. שהניסיונות בדורות הללו הם אין ארוך, אין ארוך. אז כל אחד צריך לדעת את הכדאיות. להיות סוחר טוב, בואי נה תשקיע בבורסה עכשיו, זה הבורסה עכשיו שהכי עולה, שים המניות עולות, בן אדם, והן עולות ועולות, אין נפילה שם במניות, אין נפילה. מניות של עולם הבא רק עולות. אני לא רוצה להיות כמו בלעם, וגם לא כמו בלק. אני לא רוצה להיות גם כמו קורח, וגם לא כמו מרגלים, וגם לא כמו דואג, ולא כמו אחיתופל. לא רוצה. אני לא בא חלילה להתפלפל איתם, הם היו ענקים שבענקים. העץ הרע שלהם היה לפי גדולתם, כי כל הגדול מחברו יצרו גדול ממנו, זה ודאי. אבל אני רוצה להיות כמו יהושע בן נון, שהיה משרת משה, שהיה מתבטל למשה רבנו ביטול גמור. אני רוצה להיות כמו כלב בן יפוני שהתבטל ביטול גמור. אני רוצה להיות כמו צדיקים שהתבטלו לקדוש ברוך הוא, האור החיים הקדוש, רבי יעקב אבו חצירא. כל הצדיקים בכל הדורות כולם, כולם נשמתם עדן, זכותם יגן עלינו. הם הדוגמה שלי, הם הסמל שלי. הם החיים, צדיקים במיטתם כרואים חיים. והרשעים מחיים חיותם, חייהם כרואים מתים. אני רוצה רבותיי לחיות. בלעם אפילו שהיה חיה בגדר מת. למה? מת לא רואה כלום. בלעם גם לא ראה כלום. בלעם מתהלך כמו מת. כל המוח שלו נתון בנקודה אחת והוא איבד את כל הצדדים, כל השטח מסביב היה מת. חברים, בואו נחיה את כל השטחים כולם, בכל הכיוונים. נראה. נראה בדיוק מה המציאות שעומדת מולנו. נראה מה התורה מציעה לנו. יש לה הרבה מה להציע לנו. ונראה מה הרחוב מציע לנו ואין לו מה להציע לך. הכל רכוב שם מהיסוד. אשרי האדם שומע עלי לשקוד על מזוזת פתחי יום יום, אשרי האדם
אשרי אותו אדם שיזכה לבוא ולהסתופף בבתי כנסיות ובתי מדרשות, להתפלל שחרית במניין, מנחה במניין, ערבית במניין, שיעור תורה באמצע, יברך ברכת המזון בכוונה, ייטול ידיים לסעודה, יברך בכוונה נטילת ידיים, יקפיד בהלכות נטילת ידיים כמו שצריך, יאמר דבר תורה על השולחן שלו. אשרה ואשרי חלקו של אותו אדם. לא צריך יותר מדי. אפילו אמרת יחיד ורבים, על אחר כרגע אמרת דבר תורה, שכאלה ישר רואים את זה כבד. אתה יכול יותר, תעשה יותר. לא, יחיד ורבים, על אחר כרבים. תגיד מזמור לדוד, השם רואי לו יחסר, במשנה ברורה כותב שזה מעלה עצומה, זכות שיהיה לו הרבה מזונות, הרבה פרנסה. יגיד מזמור לדוד, מתוך הסעודה. תגיד כל ישראל יש להם חלק לעם הבא שנאמר, ועמך כולם צדיקים לעמוד שואץ, זה 200 עשה את זה. תגיד רבי חנן הגשם, אומר הצעה כזו ברוך הוא. זהו. כבר זכית שהשולחן שלנו יכול להיות זמיכם מתים, אתה אוכל משולחנו של מקום. אותי דברים פעוטים ואתה זוכה לנצח. דברים פעוטים ואתה זוכה לנצח. אז למה? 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 למה לתת בעיטה ואחרי זה להצטער? למה? איי, באמת הלב כואב. אני אגיד לכם את האמת, באמת הלב כואב לראות יהודים ככה, מסכנים, לא מכירים את האמת שלהם. מסכנים בעל כוחם שלא בטובתם, לא יודעים, לא ידעו ולא יבינו. ברגע ש... אני אומר לכם, ברגע שיהודי נתפס, הבין את האמת, זהו, גמרנו, הוא עוקף אותך. אך בוא, תן לי את הכוח השם, אני אומר, בוא, תן לי את הכוח להעביר להם את זה, בואי נה, תבינו, חבר'ה. תן לי את הכוח להעביר את זה לעצמי, שאני אבין את זה יותר טוב, שאני עוד יותר חזק. כל כך כואב, בואי נה, זה אחים שלנו, למה הוא לא מכיר את השבת? למה הוא לא מכיר את אבא שלו? הוא לא מכיר את אבא שלו. אתה רואה בן אדם ברחוב, אתה יודע מי זה אבא שלו, והוא לא מכיר את אבא שלו. כמה זה כואב לך? כמה אתה מת לעשות את הפגישה הזאת? אנשים מתהלכים בעולם ולא יודעים מה זה הלא הוא, אביך קניך, הוא עשך ויכונניך, הוא לא יודע מה זה, הוא לא מבין מה הקשר שלו לתורה, הוא לא יודע מה זה תפילין, בואי נה, זה נשרף הבטן. כולנו יחד. די, כל אחד ואחד מאיתנו, החלש יאמר גיבור אני. כל אחד ייקח את עצמו לידיים, שכח את העבר. כנס עם כל העוצמה שלך קדימה. בוא נה, אני רוצה להיות ירא שמיים. אני רוצה כפשוטו להיות ירא שמיים. איך משיגים יראת שמיים? אותי ידרוש און יום יום. אין פעם ב, פעם באף פעם. קבוע. הקביעות, ההתמדה, ההתמדה, כמו רבי עקיבא, טיפה ועוד טיפה נהיה חור באבן. קדוש ברוך הוא יעזרנו על דבר כבוד שמו. שנזכה ונחיה ונראה שטובה וכאן חיי העולם הבא. לא נבוש בעולם הזה ולא נקנם לעולם הבא. נזכה להיות מתלמידיו של אברהם אבינו ולא מתלמידיו של בלעם הרשע. נזכה לגאולה השלמה במהרה בימינו אמן ואמן. חזקו ואמצו. שיעורי הרב מתקיימים בכל מוצאי שבת בקריאת אונו, ברחוב שייגנון 13 בבית הכנסת אל גריבה, בימי שלישי ביהוד, ברחוב סביה חתוק השבים בישיבת עץ חיים, ובימי חמישי באור יהודה, ברחוב רבי יוסף קארו 3 בבית הכנסת משכן שמעיה. תופתנו באינטרנט karvenu.co.il, באתר שידור חי, המצאות לצפייה, דיסקים לשמיעה, פרטים על שיעורי הרב, הלכות מאמרים ועוד. להזמנות דיסקים וחוברות של שיעורי הרב, או להזמנת הרב להרצאות, ניתן לפנות לשמואל בטלפון 050-909-1515. בחור יקר, מחפש מסגרת מתאימה בשבילך? בוא והצטרף לאווירה חמה ואוהבת בישיבת קרבנו לעבודותיך ביחד עם הרב רפאל זר. לפרטים והרשמה, ניתן לפנות למשרדי הישיבה בטלפון 03-536-7315.